לחץ על עומר צלי, שהוא היה צריך למסור יותר מדויק לעידן שקר. וגם הפסים, הפס האחרון, בוא נראה עכשיו את עומר רפס. רפי עמוס ואבי חי בתוך הרחבה, מה עושה רפס? הוא לא עידו לוי, מחפש עזרה, העזרה לא מגיעה, עידו לוי חוטף ומאבד. שוב התקפה של הרצליה. עמוס לא בנבדל, יכול לבעוט בנגיעה, זה מה שהוא עושה, הכדור הזה ברשת! מכבי הרצליה עולה בצדק ל-1-0, רפי עמוס עם שערו הרביעי העונה, המקומיים צוהלים, מכבי נתניה בברוך. תשמע, מכבי נתניה מפגרת 1-0 ובצדק. מכבי הרצליה הגיע לשני מצבים, זה המצב השלישי, וכמו שאמרתי, כמה אפשר להחמיץ, בסוף זה ייכנס. מכבי הרצליה עשתה התקפה טובה, כדור הגיע מקפץ לרפי עמוס, הנה אנחנו נראה את המסירה של רן מלכה, סליחה, עם השמאל, רואה את רפי עמוס עם שחק כנף שמאל, כדור מקפץ, אין פה מה לעצור, ליוות, להכניס את הרגל נכון, לא ביטה חזקה אבל מדויקת לפינה הרחוקה, שער יפה ומוצדק למכבי הרצליה. וגם יוסי מזרחי יודע את זה. שכה במצבים כאלו של משחק אתה צריך תמיד את השחקנים עם היכולת האישית, עם הדריבל, לפצח הגנות. ורן רול יכול לעשות את זה. עידן שריקי עדיין לא בא לידי ביטוי. מכאן בישל עומר צלישר את השער מול הפועל רמת גן. עכשיו הוא מוסר נהדר לרן רול, לאקסברד. מה עושה אקסברד? בועט! הכדור הזה ברשת! רק לפני דקה אמרתי לך שעידו אקסברד לא הגיע, אז הנה הוא עונה לי. דקה 38, מכבי נתניה חוזרת למשחק. אקסברד עם שער יוצא מן הכלל. חלוץ לא צריך להגיע, הוא צריך לתת גולים. זה אקסברד יודע לעשות. תסתכל, זה גול של חלוץ. דיברתי על רן רול, יכולת אישית, מרים את הראש. הוא לא עשה דריבל רן רול, אבל הוא הרים את הראש, ראה את אקסברד מאחור, ותראה, עוצר את הכדור, אבל איפה הסגירה על אקסברד? הרי זה חלוץ שתן לו את המטר בתוך החווה, הוא יכניס לך גול. אין פה הרבה דיבורים. כל חלוץ חולם למרחק כזה. עושה נכון אקסברד, היה לו הרבה מזל, הכדור עבר בין הרגליים שמה של הבלם. מצליח ברגע האחרון להרחיק. לא הסתיימה התקפה של הרצליה, שוב זהו רפי עמוס. עכשיו זה נגמר עם פינס. עד ששריקי מחזיר את הכדור הזה להרצליה, אבל שלב מנשה זוכה בו. לאקסברד, השתאה לשריקי, התקפה מתפרצת של מכבי נתניה, 4-1, מה עושה שריקי? מוסר את זה לאברג'יל, אברג'יל עכשיו לרן רול, הכדור הזה בפנים! 2-1 מכבי נתניה, הנה המהפך, התקפה מתפרצת של נתניה, ובנגיעה הראשונה שלו בכדור, אברג'יל מוסר לרן רול, אחרי שבישל, עכשיו תורו גם לכבוש, 2-1 נתניה. תראה, הייתה פה התקפה מתפרצת מצוינת. לדעתי, דן שריקי, תראה, הלך. ראה רק קצת שמאל, אבל רן רול, ראיתי אותו כבר שעה לפני, היה צריך לתת לו את הכדור, אולי הוא בועט, כי המסירה של דן שריקי לאברג'יל ככה, אתה יודע, השוער יצא לכדור, סתכל. וכמעט לקח לניר אברג'יל, ניר הקפיץ את הכדור, במזל הגיע לרן רול, שמול שער ריק הוא בועט ומפקיע. המסירה לרן רול כבר מזמן הייתה צריכה להיות לפני. אבל מה שחשוב זה שנתניה ניצלה את המצב ביטחון לגבי ההמשך. בטח שאתה היום פה ושחק מול קבוצה טובה. שבוע הבא נתניה מול אשקלון. משחק עונה לכל דבר. רפס עכשיו, נכנס יפה לתוך הרחבה מול לויטה, מעדיף למסור. הנה הביטה, הנה השוויון. שי דוד, רק לפני שתי דקות הוא נכנס, ובנגיעה הראשונה הוא כובש. 2-2. אתה מבין למה אמרתי הרבה קבוצות יאבדו פה נקודות? מכבי הרצליה עשתה רושם מתחילת המחצית השנייה שהיא רדומה, היא, אתה יודע, לא במשחק כמו במחצית הראשונה, לא דומיננטית, לא מגיעה למצבים, אבל חילופים נכונים של תומר קשטן מביאים לו את השוויון. הוא הכניס את שי דוד, הכניס עוד חלוץ עומר נחמן, הכניס עוד חלוץ ידין זריס, עומר נחמן טיפה מתחת לחלוץ, פריצה יוצאת מן הכלל של עומר רפס. הוא אימר פה, תומר אימר פה על כל הקופה, והנה הוא כזה. אין איתו אף אחד, עכשיו מגיע הקפי כדי לסייע. מקבל יפה. מונד. עם ההגבהה, הנה השער! 3-2, מהפך, עומר נחמני!
איזה בינגו של חילופים של תומר קשטן. אנחנו בדרך להפסד הראשון של מכבי נתניה העונה. עומר נחמני עם הנגיחה פנימה, 3-2 הרצליה. אמר חילופים טובים של תומר, שהוא מכניס שחקני התקפה. הנה, אתה רואה למה? שמאמן מחפש לנצח, בסופו של דבר הוא ינצח ברוב המקרים. הוא מכניס עוד חלוץ ומכניס עוד קשר התקפי, ואתה רואה את מכבי הרצליה נחושה בעשר דקות האחרונות, למעשה מהגול שהשאר.